הייתי בלא מעט משלחות של ראש הממשלה, זאת באמת הייתה משלחת אחרת. קודם כל משלחת בלי ראש הממשלה, אבל אירוע היסטורי, אתה מרגיש חלק מאירוע היסטורי גדול, שלום בין שתי מדינות, שלום אמיתי, שלום בין חברים, שלום של, של, שבא מאינטרסים משותפים, מרצון, שכל האזור הזה יפרח. אירוע היסטורי לכל הדעות, העובדה שמארחים אותך, נחתנו שם בטרמינל המלכותי, בשדה התעופה, באים כל הנציגים לקבל אותנו בשדה, מארחים אותנו, אירוח באמת לילה ולילה, איך אפשר שלא להתרגש? אתה חווה את ההיסטוריה על בשרך, באמת, מרגש.